הפועל חולון בצהוב על פסי מול דרוקר, כדור ראשון יהיה צהוב אצל האורחים עם די-ג'יי קלאק. צמחון פנימה לוויליאם, סיבוד כדור נוסף, סיבוד כדור נוסף, דאבלפורט נותן לבן שימול שמצייף את ההקלות, הידיים המהירות של לאט בהגנה, לא נותר לו עוד הרבה זמן, שתי שניות, שודובן ייקח את זה על הבאזר. זה הניסיון של יונתן שודובן, ידע בדיוק מתי לקחת את הזריקה. שוב בן שימול מנהל את ההתקפות של אלעד כהרגלו, מקפיץ את זה עכשיו לטופסון, איזו מסירה, איזו סיומת הצמד הזה. תראה מנקו, מנקו יקח את הזריקה על פניני, קחתי מנקו עם השלשה, רצו לעשות חילוף בחולון, לא הספיקו להביא את שלומי ארוש לעמדה. טרל, איזה סל גדול. בן צבי, טרל, עוד עיבוד כדור. ארבעה עיבודי כדור רצופים בשני הצדדים. עכשיו הניסיון הזה של ריצ'רד. אני לא לקח זריקה. עכשיו הוא נאבד את הכדור. בן שימול, מי בן צבי? בן שימול, מחזיר את זה לבן צבי אחורה, בן שימול. עוד אסיסט לפנתיאון שלו, בריצת 6-0 של אלאק. גורדון איתו, וויליאמס, לאוחיון, פנימה לוויליאמס, יופי של תרגיל מהספסל של הפועל חולון, בוצה לשלמות. וויליאמס חוסן, אוחיון, מציא את זה להרוש. הרוש עובר את בן שימול, עוד כדור נהדר לפניני, פנוי לשלשה שנייה במשחק, גיא פניני. עכשיו הגיע הזמן לפסק זמן של אריק אלפסי, מציא את זה לאף אחד, הרוש חוטף, הרוש לוקח את זה לבד המתפרצת, יש שם חסימה, אבל אף אחד לא סוגר לריבאונד, אטלטייביוס וויליאמס נעשה למצוא את פוסטר, בכל זאת מוצא עיבוד כדור, 11 כאלה כבר יש לחולון. מנקו בפינה לשלשת של נסק, אוחיון קח את זה פנימה, מנקו הוביל אותו ימין על העזרה של בן שימול, ובן שימול לא בא לעזור. דאבנפורט, המחצית הזו זה מנקו את דאבנפורט פעם בצד של דאק. אוחיון לפוסטר, לבד לגמרי. כל כך הרבה סלים קלים בשתי הקבוצות. דאבנפורט, מנקו בורח, עוד שתיים של מנקו עם הדן, ומי נותן לו את האסיסט? דאבנפורט, ואיזה חיוך. פחות מארבע נקוד לסיומו של הרבע השלישי, יתרון ארבע לזכותה של, יתרון שבע, סליחה, לזכותה של אילת. מנקו לדאבנפורט, איזה שיתוף פעולה בין השניים הללו ברבע השלישי, משהו שלא רואים כל יום. אוחיון, איכשהו הכדור בורח, ואריק תומסון שולח את זה לטרל, שיניח שתיים כאלה. נעשה להכניס פנימה לאף אחד, ג'ארד טרל רץ קדימה, מול שמחון, ג'ארד טרל, גם רצה להוציא את העבירה. שימה שם, הכדור הולך פנימה לדאבנפורט, אבל בורח לו מהידיים. עכשיו מתברצת, שמחון נותן לפוסטר עם הדנק. דאבנפורט נותן לטרל, מפנים לו את הדרך שיחדור, ג'ארד טרל עם השתיים. בן שימול מקבל חסימה ממנקו, מקבל חסימה מתומסון, תומסון רוצה את זה על שמחון מתחת הסד, לא מקבל, טרל עם השלשה, ג'ארד טרל. שרון דרוקר מבקש אופן לפוסטר, פוסטר לוקח את דאבנפורט, עושה נקודות, יש גם עבירה. בן צבי נותן את זה לטרל, מנקו מסמן לו לאט לאט, אבל אין לאט אצלו. דאבנפורט עם סימן הקריאה על הניצחון הזה. שוב החטאה מהקו, חולון, וויליאמס מקבל את זה. אילת, טרל, כמעט מאבד לפוסטר, בן צבי עובר את קליין, דאבנפורט מקפיץ את זה לאריק תומסון, והחדר פה עפים באוויר באילת. דאבנפורט לא לוקח את זה, מבטר על הזריקה האחרונה. הפועל אילת עם ניצחון שני בזיפות, 90-81 על הפועל חולון.